מה בדבר מקווה? האם בחור שלומד בישיבה יש מעלה שיטבול כל יום? כמה צריך להשקיע בדבר? האם יש מעלה להתבול כל יום? בוודאי. אין פה שאלה. יש תפילת עזרה עבור מי שיצא זרע מגופו, בין שהוא נשוי, בין זה באונס, בלילה. זה תפילת עזרה. שבוטלה. כי אנשים לא עמדו בזה. כי לא רצה עזרה שיהיו תלמידי חכמים מצויים אצל נשותיהם כתרנגולים. ותפילה אז, זה היה דבר מאוד כבד. אז ככה, יחשבו פעמיים, כי כל זמן שלא תבלו, לא יכולים ללמוד תורה. אבל התברר שהולכים וטובלים. אז לא הועילו חכמים בתקנתם, בוטלה תקנת עזרה. אבל יש ראשונים שלא סוברים ככה. הרמב״ם מעיד על עצמו, באגרות, מובא בבאר היטב, בסימן על טבילה, אולי פחת באזור, שהוא אף פעם לא ביטל טבילה זו. אבל פה אנחנו מדבר על דבר נוסף, לטבול כל יום. ודאי יש בזה מעלה. יש שטובלים גם לכבוד שבת, יש שטובלים, יש שטובלים לכבוד יום טוב. ערב יום כיפור, זה כבר מנהג קבוע, אבל לא חייבים. החסידים הרבה נהגו לטבול, המתנגדים פחות. אמרו החסידים למתנגדים, למה אתם לא טובלים? אמרו, אנחנו טובלים במי הדעת. אמרו החסידים, אין מצווה לטבול ואין עבירה להיות עצוב. אבל אין דבר יותר מועיל לעבודת השם מטבילה ואין דבר יותר מקלקל עצוב. סיכום, חשבון כל אחד. זה לא ביטול תורה. כי זה עבודת השם. גם יום אומר תהילים במשך היום. זה לא ביטול תורה. הולך לכותל, הלוך חזור, או תהילים. כל דבר שהוא עבודת השם. זה לא ביטול תורה. חסידים ראשונים היו מתפללים שעה, מכינים שעה, שוהים שעה, 3 × 3 = 9 שעות. כבר הגמרא שואלת, מתי למדו, מתי עבדו. מתרצת. זה לא ביטול תורה? לא. עבודת השם זה לא ביטול תורה. כבואר בהלכות תלמוד תורה של בעל התניא, פרק ג' או ד'. לכן אם אדם חשקה נפשו וזה מוסיף לו דביקות אלוקית, טהרה, ללכת לטבול כל יום, יכול ללכת, גם אם זה רחוק, אוכל ואוכל. זה עניין כמה להשקיע בדבר. אם זה היה חובה, צריך להגדיר, אבל זה לא חובה. זה חשבון אישי, כל אחד מה שהוא רוצה. מה? לא, זה לא ביטול תורה. ודאי, הוא יכול ללמוד תורה בזמן הזה. הוא יכול גם לקצר תפילת שחרית וללמוד.
כמו שאמר לי אחד מודרניש, הוא אמר, אתם עכשיו בישיבות, אתם לא, זה לא נקרא ללמוד. אנחנו ברוסיה כל כך שקדנו, שקדנו, שאפילו לא התפללנו שחרית מנחה ערבית. שקידה. מצווה זה לא ביטול תורה. גם הדלקת נרות חנוכה, וגם כיבוד אב ואם, לך למכולת, תביא לי זה, תביא לי זה. זה לא ביטול תורה, כי זה תורה. אז עכשיו נגיד שכל מצווה היא ביטול תורה. מי שאומר כל מצווה היא ביטול תורה, זה בעצמו ביטול התורה. אלא גם מצווה, גם מדאורייתא, גם מדרבנן, וגם חומרה. וגם חומרה, גם מידת חסידות. התורה כוללת הכל. תמיד הרב מחלק בין דבר שהוא מצווה לדבר שהוא עניין. נכון. דבר שהוא מצווה זה לא ביטול תורה, דבר שהוא עניין. דבר שהוא עניין זה גם לא ביטול תורה. כי זה התורה. יש דברים שהיא ציוותה, ויש דברים שהיא השאירה לכל אחד. היא לא יכולה לצוות על הכל, כי הכל לא יעמדו בזה. בין גוזרים גזירה וגם אסור לו גוזר גזירה. אבל זה דבר טוב, אף אחד. וזה לא נקרא ביטול תורה. כן? אין גדר, זה לא ביטול תורה. אתה יכול לעשות חסד כל היום, תלוי מצווה שאפשר על ידי אחרים, לא מבטלים תורה. מצווה שאי אפשר, מבטלים תורה. יש שני סוגי מצווה שאי אפשר על ידי אחרים. אתה לא יכול לומר, תברך ברכת המזון בשבילי, לי אין זמן, זה לא שייך, או אחרים יכולים לעשות חסד, הם לא עושים. המציאות שלו עושים, זה ירושלמי. עושים או לא עושים? כי אחד שלח תלמידו מקיסריה לטבריה ללמוד תורה בישיבה. נודע לו שהוא מתנדב בחברה קדישה. אמר לו, המבלי אין קברים בקיסריה? אמר לו, זה בעושים. פה לא עושים. אף אחד לא מתנדב לחברה קדישה. לכן, אני חייב. אז לפעמים, צריך להקדיש הרבה זמן לחסד. השם התומעה, בגלל זה הוא לא ילמד פחות תורה. אל תדאג. רק מי שעושה מצוות, הקדוש ברוך הוא ימלא חסרונו. אני מכיר רב אחד שמהבוקר עד הערב, בלי להפסיק, עשה חסד ודאג לכלל, יומם ולילה, ימים, חודשים, שנים, הרב קוק. ובכל זאת יש מה ללמוד. בסדר. כן. לתרום דם זה מצווה שאי אפשר לאחרים, כי צריך הרבה דם. אז לכן, יכול להיות מצווה שאחרים עושים, אבל לא עושים מספיק. לכן להיות חייל, אי אפשר על ידי אחרים. תהיה חייל במקומי. ככה היה נהוג, כן? היה בגורל, והשירים נתנו כסף לעניים שהלכו בצבא במקומה. זה לא הולך. אז יש מצווה אפשר על ידי אחרים, אבל אין מספיק אחרים, כן? אדם שיכול ללמוד בעיון ולומד דברים כלילים, אין לו בעניין שביטול תורה גם ב... זה מה שהוא אמר קודם, זה ביטול תורה באיכות. מובא באורות התשובה, באורות התורה, פרק ו'. במקום ללמוד בעומק, הוא מתעצל. לא מדבר בלילה, הוא כמעט מתמוטט. אבל זה לא הנושא שלנו. לא אמרנו שזה לא ביטול תורה, אבל זה ביטול תורה באיכות. מי שכל החיים לומד
אותו פסוק, זה לא ביטול תורה. אבל זה ביטול תורה באיכות. וגם על זה הוא ייתן את הדין. אז הרב, גם בעבודת השם, יש עבודת השם שהיא עם איכות גדולה, כמו ללמוד או דברים כאלה, ודברים קטנים כמו לטבול. כן, אבל אמרנו כבר שהתורה צריך לקיים, כמובן. והקיום זה לא ביטול תורה. ולקיים זה דין דורייתא, זה דין דרבנן, וזה גם חומרה שהוא רואה, הוא מרגיש, הוא חש, בחוש פנימי, שהחומרה הזאת נצרכת לו לעבודת השם, אז בשבילו זה תורה. יש גדרים חמורים שחומרה לא חייבים, אבל אדם שמגיע לדרגה כזאת, הוא חייב בחומרה. רבי יהושע בן לוי היה מתגלה אליו אליהו הנביא, הפסיק להתגלות. כי היה בן אדם, יצא למסור אותו לרומאים, וביקשו בשם, מסר לרומאים, אליהו לא התגלה. בסוף התגלה, למה לא באת? כי מסרתם את האדם הזה. אבל זה משנה. זה לא משנת חסידים. כלומר, יש אדם, מצפים ממנו, הקדוש ברוך הוא מצפה, שהוא לא יקיים רק את ההלכה, אלא גם יחמיר, כי הוא בדרגה הזאת. נכון. בסדר, אז לא אמרנו שעכשיו אדם יעזוב את הישיבה, יעשה חסדים כל היום. אבל אחד מתפלל ארוך, אחד מתפלל קצר. בעל התניא אומר, אני אשלח מרגלים, מי שמתפלל פחות משעה וחצי שחרית, לא רוצה לראות אותו. השפת אמת מגור, אני מתפלל שחרית 5 שעות. זה חשבון אישי של האדם. יכול לומר תהילים. מי שחשבון נפש, אומר הרב קוק לרב ציודה בהוספות בסוף אורות התורה, אל תקדיש יותר מדי זמן לחשבון נפש. נכון? כמה זה יותר מדי זמן? יותר מהנצרך. כדי שישאר לך זמן ללמוד תורה. טוב, גמרנו. עם המקווה. איזה מוזיקה אפשר לשמוע? האם יש בעיה בטרנסים? מוזיקה תלוי אילו רגשות מעוררת המוזיקה. למה מוזיקה זה נעים? היא מנגנת על הרגש. צריך לבדוק איזה רגש. יש מוזיקה שמעוררת גבורה על הקרב. זה יפה מאוד, צריך לראות גבורה כשיוצאים לחמה. יש מוזיקה שמעוררת דבקות בשם, ללמוד תורה, להתפלל. לא, טוב מאוד. יש מוזיקה מעוררת אלימות, יצרד עריות. צריך לבדוק. מה המוזיקה הזאת מעוררת? איך אפשר לדעת? 3 שיטות. א', תשאל מוזיקולוג. ב', תסתכל על אנשים ששומעים את המוזיקה הזאת, מה תנועות הגוף שלהם, הטבעיות. יש בתי קפה, יש ג'וקבוקס, שמים כסף, זה מנגן. כולם יושבים, פתאום כולם מתחילים לעשות. אז אתה מבין שזה מוזיקה קצבית. מה זה מוזיקה קצבית? כלום. מה צריך בקצב? מה זה מועיל שאתה קצבי? מה המעלה הרוחנית בזה? המוזיקה הקצבית הובאה על ידי עובדי עבודה זרה. כושים באפריקה, באמריקה, כשהם גנבו את הכושים, ג'אז, בלוז, ניו אורליאנס, אסיד, כל הדברים האלה. בהתחלה זלזלו, אחר כך העם הפשוט אהב, והאינטליגנציה זלזלה, אחר כך גם הם. רוק,
התנועות של האדם הן תנועות גסות ואלימות. בטרנס זה גם תנועות אלימות. ויש דבר שלישי. מוזיקולוג, תנועות גוף. שכחתי איך זה נקרא. טריפ. ליווי חזותי של מוזיקה. איך קוראים לזה? קליפ. קליפ. תראה מה התמונות שיש בקליפ. וכולו. צריך מוזיקה עדינה. תלוי מה היא פועלת על האדם. אין צורך לעורר רגשות שפלים. זה בא לבד. בלי המוזיקה. מה צריך? אנחנו יודעים מה הדבר הזה. יש עוד תנאי שהיא לא חוברה על ידי רשעים. כי זה סיבה אחרת. זה נותן להם מעמד. הרי אפילו ספר תורה שכתבו מין יישרף. אז אם המוזיקה הזאת היא חוברה על ידי רשעים, אי אפשר. אז יש, אלא אם כן נטמע. לא יודעים כבר מי זה. כי החזנות של החסידים ורוסיה זה מנגינות של קוזאקים. אבל אף אחד לא יודע איזה קוזאק מה קוזאק. ובמרכז אירופה, זה שטראוס. ובצפון אפריקה, מקאמים של ברברים. ובמצרים, שכחתי בזה. תשובת רבי מנחם דילון זנו, אם מותר חזנות במנגינות של ערבים. הוא מוכיח בריחות שכן, ובסוף הוא אומר, על ערבים שבתוכה, תלינו כינורותינו. זה ברור. אפשר. אבל נוצרים, לא. אז בשוט, כרך של רומי, הוא היה מתגנב בכנסייה, מקשיב מנגינות, מכניס בחזנות. החכמים שפכו עליו סוללה. הוא אומר, אבל אלה מנגינות שתופסות את הלב, לא מעניין. אי אפשר לקחת מנצרות. כולם יודעים זה נצרות. אתה נותן מעמד לנצרות. אלא אם כן, נטמע. פעם שמעתי פה בישיבה ששרו מנגינה נוצרית בחנוכה. מה אוסור ישועתי? איך אני שר? כמו בכנסייה? אבל אף אחד לא יודע, כן, לא, מה זה אני אצא? קחו לזזל. אז אי אפשר, אם מי שהמציא את המנגינה הוא אדם מקולקל ומוכר, זה נותן לו מעמד. כן, מי רצה לשאול? בסוף זה סובייקטיבי לכל אחד מה זה משפיע עליו, לא? לא. אני רואה שאתה לא מוזיקולוג, לא מסתכל קליפ, לא מסתכל על אנשים. ודאי. אם בקליפ זה משפיע עליהם רע, זה לא משפיע רע. זה לא ככה. אתה וזה מזלזל בכל המוזיקה. זה משהו אחר. א', הם גירו את המוזיקות. בדקו אותם וכולו. ב', לא בגלל שהקוזאקים הם חיות, לפעמים הם כתבו מוזיקה שהיא לא חיה. יכול להיות. החכמים בדקו. זה חייתי, זה לא חייתי. סיננו. ברור שיש מוזיקה, מוזיקת מלחמה. פום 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 פום. נכון? מי ששומע את זה מיד יוצא לקרב. בצבאות היה חייל שניגן לעורר גבורה. ויש מוזיקה שמעוררת אהבה. סיפרתי. הבחור הזה יוצא עם בחורה כבר שנה ורבע, והיא לא מצליחה להחליט. לוקח מנדולינה, מנגן לה סרנדה, תחת הוורנדה, ליבה, נשבע, זורקת לו פרח, והתחתנו, ויש הרבה ילדים, אפילו אחד לומד פה בישיבה. אז אנחנו יודעים שזה משפיע. אחרת אם אתה יוצא עם בחורה
אני לא מצליחה להחליט, מנדולינה, סרנדה, אבל אין ורנדה. ורנדה זה מרפסת. אפשר לבקש, יתעלה מרפסת. טוב, יש עוד שאלות. זה ברור שזה משפיע. יש מוזיקה מאוד אלימה. שכחתי. מחבר גרמני, וגנר. מאוד מאוד אלים, המוזיקה שלו. אז מישהו פעם הראה לי יוטיוב, שרואים מטוסים, מפגיזים, מפגיזים, שורפים, הכל, והדביקו את המנגינה הזאת. סימן שזה מוזיקה אלימה. פעם הקשבתי, מוצאי שבת, תוכנית לזכר הרב שלמה קרליבך. אמר המנחה, חבר'ה, העולם הזה הוא לא שלנו. אנא, לא תשבור כיסאות. סימן שזה מוזיקה אלימה. הוא חושש שישברו כיסאות. סיכום, מי שרוצה, כתבתי מאמר בספר שכחתי שמו. תלורות, פרשת האזינו. האזינו, מוזיקה, אני חושב זה שם. הרבה מקורות של חז"ל על מוזיקה. טוב, אומרים על הרב קרליבך שהוא לא הוציא רוק מפיו. מוזיקת רוק. עובדי עבודה זרה, הם הולכים מסביב לאש, במוזיקה קצבית. אחר כך הביאו את זה לאמריקה. מגיע להם, כי גנבו כושים. אכלתם אותה. כן? טוב, עד כאן היום.